אור יהודה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן ובבית שצופה בנו בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אמן. קהל קדוש, נשים יקרות, אחים יקרים שלי, בשיעור השני שלנו כאן היום, שיעור מאוד מאוד חשוב שהבטחתי לאיזה איש שמאוד אוהב תרומות לעשות וצדקות. והרבה חסד, איש שמטיב איתי באופן אישי וגם עם הארגון הזה ועם כלל ישראל המון הבטחתי לו שנעשה שיעור על סוגי בעלי צדקה על מי הם היהודים האמיתיים ומי הם החכמים האמיתיים ביהדות רמות, דרגות וכולי ודווקא כאן בספר הקדוש שאני דורש ממנו המון המון לאחרונה מצאתי לנכון לדרוש מספר קו הישר ובספר הזה יבואר בו ארבעה דעות בנותני צדקה וגם נלמד בו שצריך ליתן צדקה בעודו בחיים ואל יסמוך על צוואתו לבניו שלאחר מיתתו יעשו מנכסיו צרכי צדקה ומשלים על זה. היום נלמד שיעור תלמודי, שיעור חינוך לכל אחד ואחד מאיתנו שיעור של הרבה הרבה שכל והבנה אני יודע שהשיעור הזה יהיה גם מחזק, גם משנה וגם קצת מצחיק יש לי הרבה דוגמאות יפות מהחיים לתת על כל אחד ואחד שהיום נדבר עליו מהארבעה שמביא קו הישר. ואומר הרב, כתיב, בישעיה מובא, ככה כתוב, והלך לפניך צדקך. אומר הנביא ישעיה, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. הנביא ישעיה, כותב, וככה מביא קו הישר עליו, איתא במסכת ברכות, דף נ"ח עמוד א', הרואה אוכלוסים של ישראל, מברך הברכה, ברוך חכם הרזים, שאין דעתן שווה, כך אני אומר שיש דעות מחולקות בבני אדם, בנתינת הצדקה ובסייעת הגמילות חסדים. <אז> אני יודע שכולכן וכולכם פה בעלי צדקה. ודאי לי שכולכם פה אוהבים לתת צדקה, ודאי לי שכולכן וכולכם פה יודעים גם שיש מעלות לצדקה. אני לא בטוח שכולכן וכולכם יודעים פה שיש דרגות בצדקה, וגם בתוך הדרגות האלה יש דרגות בתוך הדרגות, אבל אני דבר אחד רוצה שכן יצא מכאן מהשיעור הזה, שנדע מה דרגת החוכמה של נותני הצדקה. זאת אומרת, כולנו יודעים שצדקה תציל ממוות, וצדקה יכולה לבדות אנשים, וצדקה יכולה לעבר נשים שהן עקרות, ולצדקה יש מעל אלף ספרים שעם תוכן של מאות אלפי סגולות ועצות טובות. אבל כאן היום בערב אני רוצה את לכם דווקא את קו הישר על הצדקה. וככה הוא מתחיל דווקא מהנביא ישעיה. אומר, והלך לפניך צדקיך. מה זה והלך לפניך צדקיך? לדעת. כל מה שאני עושה, דין אהוב שלי, זה משהו שהולך וילך לפניי. על אחת וכמה, כמה וכמה הצדקה שלי. לצורך העניין, אדם עכשיו עשה מעשה טוב. מה אומרים? שמו הולך לפניו, או הוא מתבייש במעשה טוב שהוא עשה? <תאז> הוא עשה מעשה טוב. לא, יאיר, אדם עשה עכשיו מעשה טוב. יש פה אישה עכשיו שעזרה לשכנה שלה להרים לה את כל השקיות של הקניות הביתה. האם היא עשתה חסד או לא? <אסת> עשתה מעשה טוב או לא? זה שעזרת לנזקקים או לאנשים חלושים, האם זה מעשה חסד? ודאי, זה חסד שבגוף. מחר, מחרתיים, שיהיה דיבור עלייך. לא משנה מה יגידו עלייך, כל אחד ומה שהוא ממציא, ואוהב להמציא, אבל יהיה אחד שיגיד, היא עזרה לי, איזה נשמה טובה היא. כן, אבל גם, לא, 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 אבל אני יכולה להגיד לכם שעל בשרי, האישה הזו עזרה לי. היא ראתה אותי עם שקיות, אמרה לי, את לא נוגעת, אני מעלה לך הכל. זה מעשה טוב שהיא עשתה, נכון? המעשה טוב הזה, שנמצא אצל אדם שעשית לו את הטוב הזה, האם זה הולך לפניך? ודאי. על כן נאמר, והלך לפניך צדקיך. יום אחד אדם יעלה מן העולם, הוא כבר לא יהיה כאן. מה שיזכירו לו בלבד, למרות שהוא עשה גם רע וגם טוב, מה שיזכירו לו בלבד זה רק את הטוב. ויש כאלה שזכו שמזכירים להם רק טוב, כי אין משהו אחר לזכור להם. ויש כאלה לצערי שלא זוכרים להם הרבה טוב. מה זה אומר? ששום דבר לא הולך לפניהם. כשרוצים להגיד לבן אדם שמך הולך לפניך, זה במובן החיובי. וכשאומרים לאדם שמך הולך לפניך, זה לא על רכב חדש שקנית או בית מפואר שבנית. על זה לא יגידו לך עזרא שמך הולך לפניך. אלא שמך הולך לפניך, אומר הנביא, אומר שמך הולך לפניך, זה רק על פי מעשיך. כשאדם עושה מעשים טובים, שמו הולך לפניו. כל שם ושם שתיתנו לי בעולם ותזכירו את שמו, אתם יודעים מתי שמו ייזכר לטובה? הרי מה זה זיכרונו לברכה? הרי ז"ל זה ראשי תיבות של זכר לברכה. זאת אומרת, הזיכרון שלו הוא לברכה. ושאומרים לדיראון עולם, מה זה דיראון עולם? שלא מזכירים אותו לברכה. מה זה שרי, שם רשעים ירכב? שלא מזכירים את השם שלו, כי השם שלו רקוב, הוא הרכיב פה אנשים. איך הוא הרכיב אנשים? מה הוא עשה? מעשים. מעשים לא טובים זה שרי, זה לא ז"ל. ז"ל זה זיכרונו לברכה, ואם הוא היה צדיק, זצ"ל, זכר צדיק לברכה. לכן יש לדעת, אומר הרב, והלך לפניך צדקיך. יש פה גברת שלפני נגיד חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, לא יודע, סתם נותן דוגמה, התקשרה לארגון. יש איזה נזקקת בעיר שלי שאין לה מה לאכול. מיד הארגון עזר ושלח לה אוכל. כן, זו דוגמה אחת מיני רבות יום-יום שפונים לארגון שלנו. בסופו של דבר, מחר-מחרתיים שיזכרו את הארגון הזה, או יזכרו את המעשים של הארגון הזה. מה יזכרו? את זה שמישהו היה צריך עזרה. והוא ביקש עזרה, ומהיכולות המעטות שיש לנו, מדי, מדי, רוב הזמן אין לנו, אבל גם שאין לנו, תמיד עושים ועוזרים. למה? כי כל טובה שעושה הארגון הזה, וכל טובה, כל טובה שעושה כל שיעור כזה, הוא בעצם מה שהולך אחרי זה אחרינו ולפנינו. כי זה מה שנשאר אחרי שנהיה פה. זה נשאר מאיתנו. הרי שכתוב בכלל "טוב שם, משם אין טוב", מה הכוונה? הכוונה, הסברנו אותה כבר אלפי פעמים, שטוב המעשים שלך מההישגים שלך. אתה יכול להשיג עכשיו הישג של קנית שעון שאף אחד אין לו. זה עושה אותך אדם יותר טוב? לא. אתה נוסע לרכב הכי מפואר בשכונה, זה עושה אותך אדם יותר טוב? לא. הבאת את האישה הכי יפה בכדור, זה עושה אותך יותר גבר? לא. מה עושה אותך יותר טוב ויותר גבר, ויותר גבר להשם, ויותר חסיד וצדיק? מעשים טובים שאתה עושה. לכן אומר הנביא, והלך לפניך צדקיך. אם יש דבר שתמיד יחלף לפניך לפני הכל, זה הצדקות שלך. זה הצדק שעשית. זה לגבי והלך לפניך צדקיך. כבוד השם יאספך. רבותיי, מי שיש לו ספק, או היה לו ספק עד היום, אם יש פה מישהו שהשם לא יאסוף אותו, השם יאסוף פה את כולנו. השם אוסף את כל אחד ואחד שיושב כאן, הוא יאסוף אותו. הוא אסף כבר רבים מקרובנו, והוא עוד יאסוף מקרובנו, והוא גם יאסוף אותנו. והקדוש ברוך הוא שיאסוף אותנו, כבוד השם יאספך, תדעו לכם, הוא יאסוף אותנו לפי הכבוד שעשינו לו. ומה הכבוד הכי גדול לעשות להשם? לעשות צדקות. שמטיבות עם הקדוש ברוך הוא ובניו. זה הפירוש הפשוט לפסוק, והלך לפניך צדקיך, כבוד השם יאספיך. ככל שתעשה דברים יותר טובים, ויותר מקודשים, ויותר תיתן עזרה לבנים של אבא, ויותר תקדש שם שמיים, ותזכה את הרבים, ותעסוק בחסדים, ותורה, וגמילות חסד, בסופו של דבר זה יהיה הכבוד הכי גדול. של מה שיאסוף אותך. אבל אני לא צריך להגיד לכם, בנות יקרות, גברים, אחים שלי, איך ההלוויה של אדם חילוני נראית, ואיך ההלוויה של רב בישראל נראית. אני לא צריך להגיד לכם, ולא בשביל לזלזל חס ושלום, אבל אני לא רוצה להגיד לכם כמה היו בהלוויה של זמרת פלונית, או באיזה מישהי שהייתה באולימפיאדה, וייצגה את ישראל ונפטרה, כמה היו בהלווייתה, ואיך הייתה נראית ההלוויה שלה. לעומת... רבנית קדושה בישראל שנפטרה, איך היו, איך היו וכמה היו ומה אמרו עליה. אני לא צריך להגיד לכם, לאחרונה נפטר זמר, קוראים אותו צביקה פיק. אני לא יודע כמה היו בהלוויה שלו, אבל ודאי לי שאצל הרב עובדיה והרב קניאבסקי, וכל רב בישראל היו מינימום 400 אלף יותר. למה? הלך לפניך צדקיך, כבוד השם יאספך. אומר השם, ככל שאתה חיבעת אותי ואת הילדים שלי, זה יהיה היום שאני אאסוף אותך, כך הוא ייראה לך. איך ייראה היום שלך? לפי איך שחיבעת אותי בחיים שלך. ממשיך ואומר הרב, ויש דעות מחולקות בבני אדם, בנתינת הצדקה ובסיעת גמילות חסדים. ועל כן בא הרב להגיד לנו שיש ארבעה הקטות. ארבע כתות לגמילות חסד ונתינת צדקה. והכת האחת היא, הן נקראים הקמצנים. הם כת של קמצנים. אנשים קמצנים מאוד. ואין בכוחם לעשות צדקה וגמילות חסד. הם לא אוהבים לעשות צדקה וחסד. ואף לעצמם, אין להם רשות לאכול ולשתות ולעשות מלבושים. מרוב שהם כאלה קמצנים דינוש, והם כאלה טמאים. והם כאלה שלא אוהבים צדקה וחסד, עד כדי כך הם קמצנים, שאתה אומר לו, בוא נקנה לך בגדים חדשים. אז הוא שואל אותך, מאיזה כסף? שלך. לא, לא, אני עם זה כבר 14 שנה, זה בסדר. אבל איך שקנית, זה היה בז' זה היה צבע באמת שמנת, עכשיו יש לו צבע של מוקה הוא דהוי אומר לך, לא, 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 לא. היום מוכרים גם את צבע מוקה אתה חושב שקניתי אתמול. אבל למה אתה כזה קמצן? אני לא קמצן, אני חסכן. יאללה, בחייאת דן. טוב, בוא נלך לאכול באיזה מסעדה. במסעדה? אני? למה? יש לי אוכל בבית. גם לי יש אוכל בבית. אבל מדי פעם בא לך להתפנק פעם בכמה זמן, באיזה מסעדה טובה. הוא אומר לך, לא, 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 המסעדה הכי טובה זה בבית. אני גם ניגר, אולי ירקו לי שם, איזה חרטא. אשתך כל כך שונאת אותך, שירקה לך בכל אוכל ואתה אוכל. די! טוב, בוא, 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 בוא נקנה בקבוק יין. למה בקבוק יין? אם יש לך, תפתח. זה קמצן. אני יום אחד באה לי מישהי אחרי שידוך. היא בחורה שבאה שבע, שמונה שנים לשיעורים שלי. ויצאה עם מישהו שלא מאצלנו, כי מאצלנו אין דברים כאלה, אם היה כאילו לא היה פה אצלנו. אומרת לי, הרב, מה זה בחור באמת? היה ממש נחמד, ממש מלא ידיעות והשגות ופלפולים. והזמנתי, הזמנו סלט משותף, ואני אה, אה, קפוצ'ינו, והוא מים בטעם כלום. <laughs> וכאילו שמתי לב, אמרתי לה, מה זה מים בטעם כלום? היא הציעה לו ש... אם להביא מים מינרליים או מהקנקן לחשבון המסעדה. אז הוא לא היסס, הוא ישר אמר לה, קנקן. ואמרתי לה, ו... כשהגיע החשבון, אז euh, הוא הראה לי את החשבון, והוא אמר לי, כמה זה חצי? אמרתי לו, לא, אם שילמת, אני שובר לך את הראש. תקשיבי לי טוב, שילמתי, אומרת לי, ברור! הגיע סלט 69, הקמפונצ'ין צ'ונצ'ינו שלי, הגיע לי 19, אמרתי לנו, היא אומרת לי, אמרתי לו, תראה, זה 98, תהיה 89, 88, ונוגדסים טיפ 10 אחוז, ההוא קמצן! אמר לי, טוב, אז כמה זה כל אחד? אז אני עשיתי לו חשבון, 50-50, סבבה? הוא אומר לה, זה לא ארבעים וקצת? היא אמרה לו, עזוב, אני אשלם. לא, את לא חייבת, כאילו, אבל כאילו, אם את רוצה, כאילו... <coughs> אמרתי לה, למה את בא לספר לי את זה? כאילו, הוא אמר, אתה לשאול אותי אם זה השידור שלך או לא? לא, אני בא לספר לך, כאילו, זה הגיוני שיש כאלה? אמרתי לה, כן. איפה זה כתוב? אמרתי לה, בקו הישר, יש אנשים. שהם קמצנים מאוד, ואין בכוחם לעשות דקה וגמילות חסד. יש היום אנשים לצערי נשואים. והיא אומרת לבעלה, שמע, יש לי גיסה שקצת נזקקת, אולי ניתן לה 100 שקל לשבת. 100 שקל? את יודעת מה זה 100 שקל? את יודעת מה זה... 100? שלא תדעו, קמצן זה מסוכן וקמצן זה לא חלק מהעם היהודי, תכף נראה את זה. הם קמצנים ואין בכוחם לעשות צדקה וגמילות חסד ואף לעצמם אין להם רשות לאכול ולשתות ולעשות מלבושים הם אוכלים רק מה שחייב רק כדי לסבוע הם לא הולכים לשירותים מהפחד לא להיות רעבים עוד פעם יש כאלה שלא תדעו בוודאי אותן אנשים הם מכתות החיצוניים כך אומר קו הישר האנשים האלה זה מהחוץ נכון יש ארץ שיוצאים מהארץ איך זה נקרא? חוץ לארץ, נכון? איך נקרא הבית? בית. איך נקרא בחוץ? חוץ. למה? זה מחוץ לבית. זאת אומרת, בית וארץ זה שלי. מחוץ זה כבר לא שלי. לכן אומר קו הישר, זה כבר לא של הקדוש ברוך הוא. קמצן? לא של הקדוש ברוך הוא. וכמו שכתבתי לעיל, בפרק כ"ד וכ"ה למי שקרא שם, יראה, ואין להם חלק בקדושה, כי הסטרא אחרה שולט עליהם. מהיום תצאו מכאן עם הבנה, אדם קמצן זה אדם לא יהודי. ואם הוא יהודי, יצר הרע שולט עליו, עשית רע אחר השטן והוא, חברים לומדים ביחד חברותה. הלאה, זו כת אחת למי שמכיר כאלה, מסכן. הכת השנייה, הכת השני, אינם רעה בשל אחרים. מה זה אינם רעה? אה, <אח> הוא נוסע על האודי? מה אתה אומר? מאיפה יש לו לאאודי? מי אימא שלך? אבא שלך עשה טובה, הביא לי דרך אמא שלך אאודי. את המשק כמוך. אינם רעה בשל אחרים, ואין לו לב לעשות צדקה. הוא כל הזמן מסתכל מה יש לאחר. חנוכת בית? עמית? הבן אדם עובד, מרוויח שבע אלף. איך הוא קנה בית? איך הוא קנה בית? גנב. לא, <laughs> באמת, אני שואל, אני ברצינות, אני... איך, איך הוא הגיע? בחור צעיר, קנה בית, ועוד כזה בית מפואר עם רצפה מטר עשרים על מטר עשרים מרצפה. זה לא פשוט, רבנו. נכון, זה לא פשוט? <laughs> יתמה. אומר קו הישר, אינם רע בשל אחרים, ואין לו לב לעשות צדקה. הוא כל הזמן מסתכל מה הוא קנה, מה הוא השיג, איך הוא מתלבש. תכיר, אני אגיד לך את האמת, אני מכיר את משה כבר שבועיים, ואני כבר ראיתי את אשתו כבר חמש, שש פעמים, וכל פעם שאני רואה אותה, היא לובשת בגד חדש. מה אכפת לך מה היא לובשת, יא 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 חומד? מה אכפת? גם תגיד לי איזה דנעל היא נוהלת, ברור? יש אנשים כאלה, אינם תמיד צרה על אחרים. הוא כל הזמן מסתכל, יש לי, היה לי איזה אחד, אבי היית חייב לשמוע, היה בא לשיעורים שלי, רצה מה זה להתקרב. יום אחד חן גרינברג, אמר יאללה, נקרב אותו, רבנו, ניקח אותו איתנו. לקחנו אותו איתנו, נכנסנו לאיזה בית באזור. בית באזור, חנוכת בית, אחים בוכרים, חנכו בית. נכנס לבית, ההוא, אפשר להצטרף? אז לכן אמר לו, כן, למה לא, באב היה כמה פעמים, בוא תצטרף. נכנס לו הביתה, נכנס ככה, נסתכל ככה על הקרניזים, להנמכת גבש. הוא, זה הוא, זה הוא. הוא עשה ככה, השם עדי, הוא עשה ככה. עכשיו אני מסתכל עליו, מאיפה בא לי המומי הזה? מאיפה בא לי המצרי הזה? דינוס לא עבר שלוש דקות, מה הוא אומר לי? וואלה, רבנו, כבד. אמרתי לו, מה כבד? הפלוב? לא, בעלי הבית. אמר לי, תראה, דבר כזה עולה איזה ארבע מיליון שקל בנייה, ופה שטח כזה על חצי דונם עולה לפחות איזה שמונה. שתיים עשרה מיליון בקהל, אם תביא שמאי תראה שאני לא טועה. אמרתי לכן תוציא אותה, תעשה לי טובה. קח אותו מפה זה. זה מסכנים, אנשים הזמינו אותי לשיעור תורה, אחרי השיעור תורה ייפול לו שנדליר על האישה, למה אתם? ככה? לא יכולת זה לא יהיה קרוב אלינו, מי צריך איזה? עין שלו מקלר? אני הייתה לי איזה מישהי בת משפחה שהיא כבר לא בת משפחה שלי, ברוך השם. הייתה נכנסת אליי הביתה, אמרתי, איזה יופייה. לא היה עובר ארבע דקות, הוא היה נופל. השמד, הייתי קונה איזה... אני הייתי חולה קניות, אל תראו אותי ככה. הייתי קונה איזה אגרטל יפה, אני הייתי חולה קניות. איך שהייתי קונה אגרטל, ואיי! מאיפה זה? אז אני הייתי אומר כאילו, לא, זה קיבלנו מתנה. אה, מתנה? הלוואי אני הייתי מקבל את כזה מתנה. לא היה עובר ארבע דקות, השמד, היא לא נגדו באגרטל, הוא תמפץ לשתיים! אני, אל תביאו אותה לפה. יש אנשים, העין שלהם היא מלא. מה זה עין? ולא מה לא צריך שתי עיניים, עין אחת מספיק. בלעם. כת השני, אינם רעה בשל אחרים, ואין לו לב לעשות צדקה. יש סוג אנשים בעולם, זה הכת השנייה. יש להם עין צרה על אחרים. הוא תמיד מסתכל מה הוא לוקח, כמה הוא לוקח, על מה הוא לוקח. מה יש לו? מה הוא קנה? כל הזמן. לא טוב לו שאחרים מתפרנסים. לא טוב לו שאחרים עוזרים. לא טוב לו שיש לאחרים. לא טוב לו שאחרים מצליחים. לא טוב לו שבן תורה נוסע על לא אוטו מפואר. לא טוב לו שבן תורה גר בבית נאה. לא טוב לו שבן תורה מתפרנס ולא זקוק לפשוט יד לצדקה. לא טוב לו שיש בני תורה עם גשמיות בשפע. לא טוב לו. ועל אחת כמה וכמה הוא גם לא עושה צדקה כי אין לו לב. אומר קו הישר כי מעט מזה מחמת הגאווה, ועל אחד כזה הוא כן עושה קצת צדקה. בואו תשמעו למה. אבל לעצמו, אומר קו הישר, אבל הוא בעצמו אוכל ושותה. הוא גם מת על האוכל והשתייה. אה, יש איזה סעודה חפלה? אני בא. מי אמר שאתה מוזמן? אני בא. לעצמו הוא יקנה, הוא ישתה. הוא מבסוט. איפה שאפשר לנצל, מה זה מזרון אתה זורק? אל תזרוק, אני אקח. שמרן, אספן, תמ... משתגע ממנו. וטוב לב משתה תמיד, אומר קו הישר, זה אחד כזה. תמיד מסתכל מה יש לאחרים, העין שלו לא טובה על אחרים, תמיד בוחן, תמיד שופט, תמיד מקנא, תמיד שם עין. אין לו לב לעשות צדקה. אין לו לב לצדקה, הוא אוהב לאכול, לשתות, אבל מה שכן, מחמת הגאווה הוא נותן מדי פעם. מה, מה היא אמרה שהיא צריכה? מהשקל לשבת? רגע, שנייה, בוא, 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 אה, תראו, אה, אה, חמישים, חמישים, אה? עזרתי לה, אין, אני כזה, אני ישתי לב זהב, אני, מה קרה לך, אני, אני, מה קרה, לא הייתה אחת שפנתה עליי לעזרה ולא קיבלה... תמיד אני עוזר, תמיד אני עוזר, אתה יודע כמה דברים אני עושה, כמה אני עושה. כל מה שהוא עושה זה להגיד שהוא עושה, להראות שהוא עושה, כי יש בו גאווה. הוא לא עושה מהלב, הוא לא רוצה לעשות, הוא רוצה רק לעצמו, הוא רוצה שיהיה רע לאחרים, ושהוא עושה זה רק כדי שישבחו אותו. ואומר עליו קו הישר, רוצה ואומר עליו, מכל מקום אותו אחד נמוך מאוד, והוא מקליפת הנחש. ככה הוא כותב עליו. עליו כתוב בזוהר הקדוש, זהו אנשים אשר המה מסיתרא דנחש. מי שנותן צדקה ומחפש גאווה, סיטרה דנחש. אני פעם אחת הייתי בשיעור, לא עליכם ולא עלינו, שבעה של ילד בן 14 שקיבל את המחלה פעם שלישית ולא שרד, בעיר אופקים, לפני כמה שנים. באותו יום הייתה השכרה של אימא של איזה בחור שהתקרב לארגון מאוד, אחרי אותו יום הוא כבר היה מאוד רחוק, ואז הוא תרם לנו 50 ציציות ב-900 שקל, ועוד 100 דיסקים ב-100 שקל בתקופת הדיסקים, זה היה על פיה. אני באותו יום חילקתי את כל הציציות, היה שם איזה 600 איש, את כל הדיסקים. ועוד חילקתי מהאוטו עם מה שהיה לי, כמו תמיד, שהיינו מחלקים בחינם. אבל לצערי, שכחתי להזכיר שהוא תרם, ושזה לאילו נשמעתי אימא שלו. הוא עמד בחוץ ואמר לי, תשמע, אני מכיר הרבה אנשים, אבל כפוי טובה כמוך, נוכל כמוך, אני עוד לא הכרתי. אתה יודע, קרה לי? כפוי טובה עליי? דבר אחרון שאפשר להגיד שאני כפוי טובה. ומי שאי פעם חווה שאני איש, לא הכרתי לא טובה, שיבוא אליי. אני אלף פעם מתנצל, אין, אין דבר כזה. אני, אתה עושה לי מעט, אני אלף פעם אומר תודה. שתיים, אני חילקתי את מה שתרמת. אתה ראית, שחיל... אתה ראית שחילקתי הכל. אמרתי לו, אז במה אני נוכל? אכלתי את הציציות? אמרתי שאני אחלק ולקחתי כסף, אתה ראית שיש פה 50 ציציות ועוד מאות לא הבאתי וגם דיסקים. יש בשרשור אחד, בשרשרת, בקופסה יש 300 דיסקים. הבאתי שרשרת כזו, שאתה תרמת רק 100, הבאתי גם משלי. לא, לא, לא דיברתי על זה שאתה נוכל וכפוי טובה, אתה נוכל שחילקת ולא הזכרת ממי זה. אמרתי לו, סליחה, שכחתי. אני תמיד אומר, זה תרם, זה נתן, זה עשה, זה ממנו, לא ממני. אז שכחתי. הוא אומר, יש דברים שלא שוכחים. אמרתי, תראה, קודם כל אני רוצה שתיקח את האלף שקל בחזרה. לא. אמרתי לו, אתה לא קובע, כי זה לא היה לי נשמת אמא שלך. זה היה לי נשמת סבא וסבתא שלי. הם לפני שנתיים, שלוש נעלמו מן העולם, אני רוצה שזה יהיה גם למענם. אין לך זכות. אמר לי, לא, תשאיר. אמרתי לו, לא, לא. בחיים לא. ואתה תשלם על זה שאמרת נוכל וכפוי טובה. אני לא מוכל לך. קח את הכסף. אתם לא רוצים לדעת מה קרה לו. לא שייחלתי לו. אבל הגאוותן הזה היום, אין לו מה לאכול. כי כל מה שהוא עשה, או עושה, הוא רצה לשם שמו וכבודו. ואם יש מה שהתורה שונאת ביותר, זה מי שעושה טובה ומזכיר אותה. או עושה טובה ורוצה שישבחו אותו על הטובה. או עושה צדקה ורוצה כבוד וגאווה להצדקה. זה נקרא סתרה. דנחש. ועל זה אומר קו הישר, ולמרות שהם מהנחש, הם מהסיטרא של הנחש, מכל מקום יש להם קצת זכות בזה העולם. למרות שעושים צדקה לשם גאווה. בעולם הזה יש להם טיפת זכות רק על זה שבכל זאת בסוף הם נתנו. הוא, oh, לא נתתי לו זכות לתת. אבל יש כאלה שעושים את זה מתוך גאווה. אבל נשאר להם הזכות, למרות שגאווה היא שנואה, ואין לך זכות לעולם הבא, וגם לא בעולם הזה, אבל עדיין כן עשיתה, על זה יש לך קצת זכות, למרות שהוא נקרא סיטרא דנחש. מהיום תדעו, אדם שעושה צדקה, והוא עושה את זה כדי להראות שהוא עשה, כגון, הוא בא לתת לך כסף ליד כולם, בכוונה שיראו, הוא מהנחש. אתה כבר רוצה לתת את את כסף? אתה רוצה לתרום, זה דבר מבורך. תפוס פינה. תן למישהו שייתן. אל תחכה שכולם יסתכלו, הוא עושה לך, זה ממני. קח, קח, קח. שים, שים בכיס, שים. ואתה בא לך למות. כולם מסתכלים כאילו אתה יודע איזה מסכן. והוא בסך הכל עשה צדקה, אבל עשה את זה לשם גאווה. יש לו זכות שהוא נתן, אבל הוא נקרא בקטה שניסית רדי נחש. כשאתה נותן, אל תבייש. שאתה נותן, אל תתפאר, ושאתה נותן, אל תיתן שירימו לך, ויגידו שנתת, אלא תיתן מהלב שלך, כי אחרת אם תהיה כזה, אתה מהכת השנייה של הנחשים בישראל. לפני שאני ממשיך לכת השלישי והכת הרביעי, אני רואה שאתם ממש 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 נהנים מהלימוד הזה. אם יש שאלות עד לכאן, אני בדרך כלל לא נותן באמצע השיעור לשאול, כי זה... קצת מתחיל לבלבל, אבל אם יש שאלות ענייניות שקשורות לכת הראשון והכת השני, אני אתן לכם לשאול באהבה, בנות או בנים, ובעזרת השם אשתדל לענות לכם. יש שאלות לגבי כת הראשון וכת השני? כן, אורך הנעוף שלי. השאלה אם, אתה... אם אתה עובד עם אדם כזה, זה השאלה. צריך לסבול אותו. צריך לסבול אותו, או שלסבול ממנו ולכוון כפרת עוונות. להיות שותף או לעבוד אצל או לעבוד עם או לחיות עם אדם שהוא מאוד גאוותן או קמצן או שניהם ביחד זה לאכול מרור רק, לא רק בליל הסדר. <commencement> זה עונש מאוד גדול. זה גם עונש לעצמו, כי אין לו חלק באלוקי בה ישראל. הוא נקרא... או חוץ, או מסיטרא דנחש, או מהקליפה של הנחש, או מהנחש הקדמוני. ונחש זה השטן, זה עצר הרע, זה התחתית שבתחתית שבתחתיות שיש בעולם. לא פשוט. לא פשוט שיש לי בחור שכל פעם שהוא הוצאת צדקה, אשתו מקללת אותו. שאל אותי הרב, איך אני יכול להמשיך לעשות? אמרתי לו, פשוט. תעשה בלי להגיד לה. זהו. למה צריך לספר לה שעשית צדקה? הרי אתה חייב בצדקה. הפוך אסור. הפוך אסור, כי הגמרא אומרת, וההלכה מביאה, שכספה היא כספו, והיא שלו, והיא צריכה לעדכן אותו. אבל אם, יש פתרון. הבאתי פתרון כזה כבר גם בעניין הלכתי. יש פתרון. אם היא עושה צדקה, והיא נותנת והיא מחויבת, ויש דבר נגיד שהוא מה שהיא רוצה, הבאתי פתרון כבר להרבה נשים, איך לעשות את זה, בלי שהבעל ידע, אבל זה גם צריך להיות בכמה תנאים, אבל זה לא לשיעור שלנו. הבאתי תשובה ארוכה שהיא תשובה של הסבר של איזה 21-2 דקות. אני, מי שירצה שאני אענה לו על זה אחר כך באיזה הודעה, הקלטה או משהו, אני אענה על זה, אבל אה, יש פתרון לזה. ויש לצערי הרבה מקרים כאלה. אישה רוצה לתת צדקה ובעלה קמצן אימאלה. נותן לה 100 שקל למכולת, הוא רוצה קבלה ועודף. ואם חסר 10 אגורות, חי, היא חייבת מיתה. הלאה, לגבי הקט הראשון של הקמצנים, כולם הבינו את הקט הזו? הקט השנייה, הקט לסדרה נחש? הבנו את הקט הזו? אני בטוח שאף אחד ואף אחת מכאן לא שייכת לקט הזו. שאלה אחרונה אם יש, לפני שאני ממשיך לשתי קטות האחרונות והבאות. רבי אהרון אהוב שלי, יש שאלה? יש שאלה? קט השלישי הם אנשים עשירים אשר נתן השם להם עושר ועושים צדקות ועושים גמילות חסדים אך לא כראוי באשר שיש להם קצת רוע עין לצורך העניין דרך אגב, מה הפירוש פה של מעורי האש וקו נקי? מה זה עשיר אינדין? מה זה אדם עשיר? אדם עשיר זה לא מי שגר בסביון. אדם עשיר לפי קו הישר, שזה אדם שכן מתפרנס ויש לו כסף והוא כן מתיר לעצמו מותרות ודברים מתוקים וממתקים. זה לא אדם שמתפרנס מן הצדקה, לא עליו נדבר. אלא מדברים על אחד שהולך לעבוד ומרוויח יפה ובא הביתה ומביא משכורת. ובמשכורת הזאת נשאר לו קצת כסף, במשכורת הזאת שנשאר לו כסף הוא יכול לאפשר לעצמו מסעדות או בגדים אז הוא כבר עשיר, למה? כי לא חסר לו כלום כגון שעשיר באותיות זה עשיר, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים יש לך אותם אתה עשיר אם יש לך ממון סיים את החודש, לא חסר לך כלום, אתה בגדר עשיר נכון שיש מולטימיליונר, ועשיר גדול, ועשיר כקורח פה מדובר על אדם פשוט שמביא פרנסה הביתה. יש לו, הוא מתפרנס, לא חסר לו. הוא לא בחובות, הוא לא בריביות. יש לו. עליו אומר קו הישר, עושה צדקה ועושה גמילות חסדים, אך לא כראוי. עליו מדבר קו הישר, מה זה לא כראוי? בואו תקשיבו, צדיקים מור יהודה. הוא אומר, למה לא כראוי? כי יש לו רוע עין. ואינם יכולים לקוף את יצרם לעשות צדקה בחיותן. הוא לא יכול לעשות הרבה צדקה, הוא עושה קצת, הוא מרגיש שהוא נתן. 200? מספיק. 300? מספיק. אומר הבעל שם טוב. אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב. אומר הנועם אלימלך. אומר ספר קו הישר רבי צבי הירש קיידנבר. אומר רבי נחמן מברסלב רבנו הקדוש בספר ליקוטי מוהר"ן, יש גם בספר עמידות ויש גם בשבחי הר"ן ומובא בעוד כמה מקורות של רבנו ומובאים בראשונים ואחרונים כולל אחד משושלת קומרנה חוץ מרבי יחיא אלייזיק אומר שמי שנותן פחות מ-10% מ-10 אלף נתן 999 מעשרות יש לו עין רעה ומי שנותן עשר אלף, אלף מתוך עשר אלף, עד שנותן אלף תשע אלף תשע מאות תשעים ותשע, זה עין בינונית. ורק מי שנותן יותר מחומש, חומש ויותר, זו עין טובה. קיבלת משכורת עשר, התורה אומרת תפריש חומש. זו עין טובה. אומרת הגמרא, הבטחה האלוקית היחידה שמותר לבחון אותו, ובחנוני, נא בזאת אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי, די! לא כתוב על מעשרות, מעשר, אלא כתוב מעשרות, שאדם צריך לעשר כפל מעשר, שזה נקרא חומש. לכן... לכן בחיים צריך לדעת, להסתכל, כמה אצבעות יש בגוף של האדם? עשרים. נכון? עשרים? כמה איברים עליהם האצבעות יש? זאת אומרת, על כל איבר יש חמש. זאת אומרת, ארבע איברים, חמש אצבעות. זה אומר, עשרים אצבעות, ארבע איברים. מה... תחלק עשרים בחמש. לא, סליחה, תחלק עשרים בארבע. חמש. חמישית. חמישית מתוך מאה, זה עשרים אחוז. כל דבר, אתה תראה שהברכה נמצאת במי שנותן חמישית, נותן מעשרות חומש. בואו תקשיבו. אומר, קו הישר, ואינן יכולים לקוף את יצרם לעשות צדקה בחיותן, בחיי רק כשאין חולים על מיטתם עושים צוואה לעשות אחר מותן צדקה לבניין בית כנסת או לבית המדרש או ללמוד איזה שנים עבורו אחר מותו וזהו מידתו של אדם בינוני. רבותיי, רגע לפני שעוברים לכת הרביעית. מי זה הנשים של הכת השלישית שיש להם מידה שנקראת מידת הבינוניים? זה אנשים שיש להם כסף אנשים שמרוויחים כסף, אנשים שמכניסים כסף, ומתוך זה הם לא נותנים כראוי. מי שלמד קצת גמרא ותורה, יודע שהייתה עשירה בירושלים. יודעים מה היה השם שלה? מרתה. השם שלה המלא היה מרתה בת בייטוס. אבא שלה היה העשיר ביותר בירושלים. מרתה בת בייטוס היה לה בניין שלם, שלם של זהב, יהלומים, כסף ותכשיטים. והיא הייתה מאוד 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 ממעטת בלתת צדקה. ויום אחד שלחה את העוזר שלה להביא אוכל מהשוק. עד שהוא הגיע ואמר, לא נשאר מה שאת אוהבת. שלחה אותו שוב, אמר, לא נשאר גם מזה. שלחה אותו שוב, לא נשאר גם מזה. שלחה אותו שוב, אמר לה, השוק סגור, אין אוכל. הלכה מרתה בת בייתוס והעיפה את כל הכסף בקרקרות. וזרקה אותם והיפה ואמרה לכולם, אספו זהב ורכוש אשר לא מוסיף עמי, ולא יכולה אני אשר זה יאכילני. אני לא, זה לא ייתן לי אוכל, אני לא יכולה לסבוע, אני מתה מרעב, והכסף הזה אי אפשר לאכול אותו. אמרו לחכמים, אם היית נותנת לנו בחיותך, אם היית נותנת לנו, שהיינו צריכים, אז פה כולם היו מתפרנסים ואוכלים, ועדיין באים, והיה פה אוכל. אבל שמרת, שמרת, הגרת, הגרת, שמרת, ולא נתת, עד שלאף אחד מאיתנו אין מה לאכול. יום אחד אומרת הגמרא מתוך רעב, ראתה תאנה על הרצפה, והייתה רעבה, רעבה, והיא הייתה איסטניסטית, הייתה לה מחלה ריח, ריח, היא הייתה מתה מריח. היא הייתה לקחה את התאנה ואכלה אותה, וכשהיא באה לאכול את התאנה, התאנה הייתה מסריחה. ומהסירחון של התאנה היא נפטרה. מי אכל את התאנה הזו? רבי צדוק. מי זה הרבי צדוק? ש-40 שנה עשה צומות ותעניות, ולא יכל לאכול מרוב צומות, עד שהגמרא אומרת שגופו היה שקוף. היית רואה? נכון כמו שיש גרביון של נשים 40 דינר? נכון? תמתח את 40 דינר ותעביר דברים אחרי זה. אתה רואה מה עובר? ככה היה אורו, דק ושקוף. עד שלא יכל להכניס מאכל לפיו, וכדי לאכול, מה היה עושה? היה לוקח את המאכל ומוצץ אותו. התאנה שהיא אכלה זה התאנה שרבי צדוק מצץ אחרי שסיים תענית באותו יום. ומה קורה לאדם שיש לו תענית והוא לא אוכל כל היום? מה קורה לפה? הפה שלו מריח טוב או רע? אתם לא רוצים לספר לי איך הפה שלכם בבוקר, שאתם לא אכלתם כל הלילה. אתה קם, בא לדבר איתך, מישהו אתה אמר לו, אל תדבר איתי עכשיו. עכשיו תפנה אליי, אני לא רוצה לענות לך, אני צריך לצח שיניים לדבר. או ש... מה, תעני רגע, כן או לא? כן. למה? שש שעות, שמונה שעות, אדם ישן, לא צריך שיניים, הפה, מסריח. על אחת כמה וכמה אדם שלא שותה ולא אוכל כמה שעות או כמה ימים. הפה שלו מסריח, מרתה הייתה היסטניסטית. היא ראתה אוכל, רצתה לאכול מן הרצפה, אבל באוכל הזה היה פה מסריח של רבי צדוק ונפטרה. אומרת הגמרא, למה נפטרה מרב? כי לא האכילה רעבים בישראל. לא האכילה, האכילה, לא כראוי. קל בסבוע, ציצית הכסת, נקדימון בן גוריון, נתנו צדקות לישראל, אבל לא מספיק. בגלל שלא נתנו מספיק וכראוי. נפטרו בלי כלום, וילדיהם חיפשו אוכל בפחים של ערביים. הבת של נקדימון חיפשה אוכל גלילה אצל, אצל הערבים, חיפשה בפח של הכלבים של השמירה של הערבים, שם היא חיפשה אוכל. מי היה אבא שלה? אחד משלושת עשירי ירושלים, שפרנס את כל ישראל 21 שנה במצור. תחשבו, 21 שנה, אי אפשר בישראל להכניס אוכל ושתייה. ובאים שלושה ועשרים ואחת שנה מפרנסים את כולם שיחיו. זה היה אבא שלה. היא נשארה בלי אוכל. למה? כי אבא שלה עשה לא כראוי. היא יכלה לעשות יותר ולא עשה. אומרת הגמרא זה אדם בינוני. אבל אני נתתי מיליון שקל, נכון? אבל יש לך מ-400 מיליון. אם היית אומר לי שיש לך 5 מיליון נתת מיליון, וואו, אתה גדול. אבל נתת מיליון מ-400 מיליון. מה הרב, אל תראו אותי ככה אני כל חודש נותן אלף. כמה אתה מרוויח? מה זה משנה? נותן אלף. גם חבר נותן אלף, למה אתה לא מעיר לו? אני לא מעיר לך, אני רק אומר לך את העובדה. אני וחבר עושים כל חודש אלף. למה הוא יש לו, למה הוא, למה אני לא? כי הוא עושה אלף מחמש אלף. אתה עושה אלף ממאה אלף. אתה לא נותן כראוי. אומרת התורה, וזה נקרא כת מהבינוניים. ויש עוד כאלה גם שאומרים לך, אחרי שאני אמות, אני אדאג שהילדים שלי יתרמו לישיבות וייתנו לבית כנסת. אל תדאג, אל תדאג, אל תדאג. אומרת הגמרא זה אדם בינוני. אספר לכם משהו אישי. יש צדקת בניו יורק. קוראים לה רבנית מזלניאדו. אשת הרב לניאדו. הבת של הקדוש קודשים הרב לניאדו. היא הייתה בארץ לפני כמה חודשים. נפגשתי איתה ב... אני, היא, העוזר שלי, רבי אברהם הצדיק. והנכדה שלה והבת שלה, היא בת 73, רצתה לדבר איתי על היום של אחרי המוות. אתה לא יודע מה עשית לי, אומרת, אני בת 73, אני כמו סבתא, אני סבתא שלך. ואני מטורפת על השיעורים שלך, אני חולה על השיעורים שלך, ואני כל חודש מזמינה שיעורים שלך. ויש לי איזה סכום קטן שאספתי בצד, אחרי שאני אמות, אני רוצה שהוא ילך לארגון. זה דבר גדול. זה דבר ענק. אומר קו הישר, ומי יודע אם הילדים שלך בסוף יעשו את מה שכתבת בירושתך וצוואתך? מי יודע אם בסוף זה יהיה באמת כמו שאתה רצית ופיללת? מי יודע? לכן אדם חכם עושה את זה בחייו ולא לאחר מותו. תמיד תדעו. כל עוד אתם יכולים לעשות שאתם חיים, תעשו. לא בטוח שאחרי שתעשו יהיה מי שיעשה בשמכם או לכם. לכן אדם תמיד יאגור ויאסוף וייתן כל עוד הוא חי. ככה אומר קו הישר בכת השלישי. ולסיום הכת הרביעי, הכת האחרונה, ואם יהיו שאלות, אני אתן לכם חופשי לשאול. יש שאלות לגבי הכת השלישית? לגבי מה שאמרנו? לגבי אלה שהם יש להם כסף ועושים לא כראוי, ואומרים לילדים, תעשו ככה וככה לאחר מותי. יש לגבי איזה שאלות פה מישהו רוצה לשאול? זה הזמן. אין שאלות? יש בכבוד שלי. עוד פעם, מה השאלה, מחילה? על זה מדבר קו הישר. קו הישר אומר שלא בטוח, לא בטוח שיעשו לך. אז למה אתה לא עושה לעצמך באותך בחיים? והרי תכף תראה בכת הרביעית, למה הכת הרביעית היא המושלמת וחכמה. כי מי אמר לך שהצדקה תהיה לך לאחר המיטה? והרי ידוע שצדקה תציל ממוות. אז אולי לא היית נפטר יום לפני, יומיים, שבוע לפני, אם היית עושה צדקה בחיים. כמה אתה לא חכם, שאתה לא עושה את זה בחייך, ואתה משאיר את זה ליום אחרי מותך, ואתה סומך על ילדיך. הרי אם היית עושה את זה בחייך, ודאי שזה היה קורה. ושאתה עושה את זה לאחר חייך, אז לא בטוח, לא בטוח שזה יקרה. שנית, מה אמרנו? והלך לפניך צדקיך, כבוד השם יאספך. אם השם רואה שאתה עושה צדקה, זה הולך לפניך, ואם זה הולך לפניך... אומר השם, רגע, אני צריך לאסוף אותו, אבל יש לו זכויות. הוא עשה כל כך הרבה, אני אחכה איתו עוד שנה, שנתיים. היית חי עוד, והיית ודאי עושה. פה אתה לא בטוח תחי עוד, ולא ודאי יעשו לך. למה? כי אתה מהכת של הבינוניים. אתה תמיד נותן, אבל לא כראוי. בסדר, צדיק? על הכת הרביעי והכת האחרון. זו הכת המובחרת ביותר. שעליה הפסוק, והלך לפניך צדקך. אומר הרב קו הישר, רבי צבי הירש הקדוש, כת הרביעי, ומי שחנן, השם אותו באושר. נתן לו כסף, נתן לו סכום, נתן לו משכורת יפה, ועושה צדקה בחייו לפי אושרו. מה אני קיבלתי? אני נותן מזה כמו שמגיע להשם בחזרה. קיבלתי עשר, נותן לפחות אלפיים. קיבלתי חמש, נותן אלף. קיבלתי מאה אלף, נותן עשרים, עשרים וחמש. למה? יש לי, למה שאני לא אתן? אומר קו הישר, ועושה כל ימיו בגמילות חסדים. הוא בתלמוד תורה. אומר קו הישר, כל החיים הצדקות שהוא עושה, זה באמת חסד אמיתי. ולמי הוא עושה? לאנשי תורה. למה? הוא חכם. ברור שאפשר לעזור גם לחילוני. ברור, מה זאת אומרת? אפשר לעזור וצריך לעזור לכולם. בעמך כולם צדיקים, אנחנו כולנו עם אחד אחים, אבל אדם חכם דין אומר, רגע, השם נתן לי, אני עכשיו נותן לו. ואם אני נותן לאחד שמקלל את השם כל יום, אז זה רק צדקה הכי פחותה. אבל אם אני אתן לאחד שמברך על האוכל, מקדש, שומר שבת, קונה כשר, אז בעצם מה הרווחתי? שבזכותי יש גם צדקה, גם למי שחסר השלמתי, גם מברכים, גם מברכים לפני, גם מברכים אחרי, גם ברכה ראשונה, גם ברכה אחרונה, גם הסבעתי בני תורה, גם הבאתי להם כוח להמשיך ללמוד ולהיות חרדים ודתיים ולקיים את דבר השם. אני כל כך ברמה של חכם בצדקה שלא של רק הסכום והכמות שאני נותן, אלא הסוג בן אדם שאני נותן. ותראו מה אומר קו הישר אומר. אומר שגמילות חסדה ותלמוד תורתו שהם מספיק ללומדי תורה ובזה גם מפזר מעות למלמדים שילמדו עם בני עניים אומר שמי שחכם נותן למי שמלמד תורה כי מי שמלמד תורה ודאי שגם לומד תורה ומי שמלמד תורה ודאי שמקיים את התורה ומי שמלמד תורה ודאי שיש בו הכל כי יש הבדל בין לומד או לומד ומלמד. יש הבדל בין עושה לבין עושה ועושה מעשה, וגם נותן, וגם עושה, וגם שומר, וגם לומד, וגם מלמד. לכן אומר קו הישר, אם כבר אתם רוצים לעשות צדקה גדולה בחיים, תנו אותה לעמלי תורה, ללומדי תורה. תפרנסו אותם, תאכילו אותם. על אחת כמה וכמה את רואה שהבן אדם הזה רץ ממקום למקום, משיעור לשיעור. יש לו ישיבה, יש לו כולל, רב שכונה, רב עיר, רב שמזכה את הרבים. בסופו של דבר יש לו כוח לעשות בזכותך. אל תהיה עם עין צרה עליו. אל תגיד למה הוא לוקח. הוא לא לוקח, אתה פשוט זוכה לתת. אבל למה הוא לא, למה לא? יש לו ילדים. יש לו ילדים. בסופו של דבר... אני מדבר על עצמי, אני עוזב את הבית בשעה ארבע בצהריים כל יום אחרי שעד השעה הזאת למדתי. אני בקושי רואה אישה וילדים. אני בקושי נמצא איתם. אני אחריכם עכשיו הולך פה למישהו שעשה תאונה אתמול, רבי ישע היה צדיק שלנו, עשה תאונת קטנוע אתמול. אני אחרי השיעור הזה, אחריכם, אני ב-11, ב-10 וחצי יוצא מכאן אליו, 11, 11 וחצי. אני מגיע הביתה 12 וחצי. אני לא נמצא הבית 8-9 שעות. מבית אבלים לבית אבלים, מסוכה לסוכה, משיעור לשיעור, מתלמוד ללימוד, כל היום. בסופו של דבר, אני עשרים שעות כמעט לא בבית ביום. הילדים האלה צריכים לאכול? כן. הם צריכים לשתות? כן. הם צריכים מחר להתחתן ואני צריך לשלם להם על השכר לימוד שלהם? כן. אז אם בן תורה, על אחת כמה וכמה בן תורה, לא נפרנס אותו, נעזור לו. איך הוא יישאר בן תורה? אנשים, רבי דוד, לצערי, שזה אינסטלטור, מגיע לו שיהיה לו אר זדר בחוץ בחניה, כי הוא אינסטלטור. ואם זה חשמלאי, מגיע לו שלחשמלאי הזה יהיה לו איזה ג'יפון יפה בבית, כי הוא חשמלאי. ומורה בבית ספר, מגיע לו שירוויח 12-13 אלף, כי הוא מורה בבית ספר. הרי יש לו שני ילדים וארבע חתולים בבית. וכל אחד ואחד שעוסק במעשה או בעבודה חילונית, תמיד כולם מצפים ורוצים ואומרים שנכון, וודאי שצריך להיות לו. אבל למה תמיד כשזה מגיע לבן תורה, אברך, רב, מזכה הרבים, מועל, שוחט, דרשן, מלמד ילדים, מלמד תלמוד תורה, מחנך, מורה, רב בבית ספר, מלמד ילדים לבר מצווה, סופר סתם, למה תמיד את אלה רוצים לראות עניים, ואם הם טיפה לוקחים משהו, אז הם כבר גנבים? כי יש לנו עין של כת ראשונה ושנייה, ושתדעו. שקו הישר מביא שמי שמתקמצן וידו את מתקמצ... היד שלו או אינו, אין, יש לו עין רעה בלומדי תורה ומלמדי תורה ותלמידי חכמים ובני תורה ידעו שהוא ודאי מהכת הראשונה או השנייה שעליה כתבתי. אתה או מהנחש או לא מעם ישראל כי מי שמעם ישראל אוהב שלרב שלו יש אוכל טעים לבני תורה יש אוכל טעים. הוא אוהב שלבני תורה יש מה לאכול לשתות. הוא אוהב את זה, כי הוא אוהב את התורה. שישו ושמחו ושמחת תורה ותנו כמונה. כולם שמחים. ואיכשהו רואה איזה רב נכנס עם אשתו למסעדה. מאיפה יש לו כסף למסעדה? למה אין לו כסף? כי הוא רב. אה, הוא לא חושב מסעדה כי הוא. יש לו כיפה וזקן. עכשיו שמחת עם התורה, היא החתיכת פדופיל. עכשיו שרת שישו בשמחו, בשמחת תורה. איזה שמחת תורה יש לך? אתה אוהב ספרים, אתה בהמה, אתה אוהב אור בהמה. אתה אוהב את התורה, אתה לא אוהב את התורה, אתה אוהב את האור בהמה אולי. אולי את הברזל היפה שעוטפת את הספר. אתה לא אוהב את התורה, כי מי שאוהב תורה, אוהב שהתורה עשירה ולא ענייה. אוהב שבני תורה לא חסר להם. הוא לא שואל עליהם שאלות, ההפך הוא מוסיף להם, כי כל המוסיף, מוסיפים לו. לא. אבל אלה מהכת הראשונה והשנייה. ואומר קו הישר, ועל זה נאמר, עליהם נאמר, על אלה שעושים צדקה בחייהם לפי אושרם, ועוסקים בגמילות חסדים ובתלמוד תורה. שמספיק ללומדי תורה, נותן להם שיהיה להם, וגם מפרנס אותם, ומפזר מעות עליהם, לאלה שמלמדים, שילמדו בני עניים. בשפה שלנו, אם יש לך כסף ואתה רוצה לשבח אותו, להמיר אותו, שיהיה הדבר הכי משובח מהמעשרות, זה תביא מישהו, תשלם לו, שילמד אנשים לתורה בשפה שלנו תזמין שיעור תורה. תזכה את הרבים. תזמין עוד שיעור. למה? כי בכל שיעור אנחנו לומדים משהו חדש. מבינים משהו חדש. משתנים והופכים להיות טובים ואחרים לטובה יותר. מה עשית? גם שינית אחרים, גם מיטבת עם אחרים, גם סרת אותם מהרע, הוצאת אותם מהחיצוניים, מהקמצנים, מהטועים, הפכת אותם לדרכים ישרות שבהם עכשיו הם ילכו והולכים, וגם מיטבת עם הבן תורה שהבאת, ופרנסת אותו, ועזרת לו. ועזרת לאורך שלו ולצלם שלו ולהוא בעצמו שבא ופרנסת מכלול שלם של בני תורה מה הפסדת בזה? פרנסת בני תורה שיאכילו את הילדים שלהם בשמחה שאחרי שש שעות שהוא עובד הוא יבוא הביתה ויקנה להם בגדים יפים לבית ספר למה בני תורה צריכים ללכת עם קרועים? למה אנחנו אוהבים לראות אותם עניים ואז לתת להם מאה שקל או למצוא אותם מחפשים בפחים? כי אנחנו מהכת הראשונה והשנייה, אומר הקו הישר. אבל אם אתה מהכת הרביעית המובחרת, אתה כל היום תחפש להזמין שיעורי תורה. אתה כל היום תחפש לתת מהמעשר והחומש שלך לעוד זיכוי הרבים. כי בזיכוי הרבים, רק טובים מרוויחים, וגם הרעים נהיים והופכים להיות טובים. כי בשביל זה הבאת שיעור תורה. בשביל זה זיכית אחרים. שבכל שיעור ושיעור עוד משהו לומדים. מעוד משהו שרים. עוד משהו לוקחים. עוד טוב מוסיפים. ועל אחת כמה וכמה הוספת והטפת עם הרב. אפילו שתחשוב שאפילו אתה יודע מה, אפילו תחשוב ששילמת לו. מה כואב לך? הרי אם היית מביא די-ג'יי לברית מילה, אז שלוש אלף. באבק הפרה עליך די-ג'י, ג'י-ג'י-בי-ג'י. וגם על האלה דלה שיחקת אותה עם החפלה פה והסטלות. אה, אני רואה זמר, זמר, יש לו קול של ברבזון המכוער. יושב לך באחריו, לא רואה לא יודע איפה הוא מסלסל עם ה... לא יודע איפה הוא הגיע. ואתה רואה אנשים על המצח 200, ובא לך אחד, 100 דולר. אתה רואה המצח שלו 4,000 שקל. והוא כזה מתבייש, שם בכיס פה, שם בכיס פה. תניע!

מה כואב לך? נגיד וזה הולך לרב, מה כואב לך? אתמול דרשתי את רשייה בפתח תקווה, אמרתי להם, סיפרתי להם על כל ההוצאות של הארגון. אמרתי להם, השם מדין, חבר'ה שלי פה איתי יודעים. אמרתי להם, תארו לכם שם. מכל ההוצאות, וזה לא הוצאות רק של שיעור, זה כל המכלול שעומדנו אחרי זה, משרדים, ומזכירה, וגרפיקאית, ועוזר, ועוזרת, וצלמים, ודלק, וכביש 6, והוצאות, ומה הן? ובלאי. ועם מצלמות חדשות, ועוד זה פתאום נשבר 2,500, וטיפול ברכב, וביטוחים, וטסט, והאוטו שלי נוסע 400 קילומטר ביום רק לזיכוי הרבים, תורה מצוות ומעשים טובים, חוץ מזה אוטו לא יודע כלום. ותשעה עובדים, משכורות, ושטלף מזמין שיעור תורה, זה הולך לכולם בסוף החודש, כי אני לא עושה הוראות קבע, אני לא עושה דמי כניסה, אני לא מבקש תרומות אף פעם בשיעורים שלי. וכולם מתפרנסים בכבוד ובהיתר ובנחת, והלוואי גם בשפע. אז גם אם נשאר, סתם דוגמה, 300 שקל מהשיעור, 200 שקל רזרבה מהשיעור. ואתה יודע מה אמרתי, נגיד, 200 שקל היו באים אליי. מה אני עושה עם 200 שקל, לצורך העניין? יש לי חמישה ילדים בבית, בן פורת יוסף אוכלים ומברכים על האוכל, בבחור, תלמידי ישיבות, ואחת התחתנה עם בן תורה, והשנייה בבית ספר בב, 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 תהילה. והשלישית, והרביעי, והחמישי. מה, אני צריך להגיע למצב שאני אבקש צדקה וחסד ולהתחנן כדי לשלם על הבית ספר שלהם? אז עזרת לי ב-200 שקל ביום, 300 שקל שהזמנת אותי פעם בחודשיים, נגיד. על זה העין שלך עליי? על זה אני לא בסדר? וזה רחוק מהמציאות, כן, אבל לצורך העניין. זה לא אני, זה יכול להיות מחר כל אחד. יש שם אנשים צועקים, מה הוא לוקח על שיעור תורה בחיית? אתה לא מתבייש? ההפך, צריך, צריך לדאוג שאנחנו נעזור לבני תורה. אם תגידי שזה רב מנתיבות מטונף, בבא, אלה של הרועים, אז, אז אוי ואבוי, להם אסור באמת. זה מטונפים, אלה הורסים משפחות. אלה כל הכישופים והמחשפים והמתקנים והעושים בקפה והרועים בבדולח והפותחים בטקסס הולדם. <laughs> ואני רואה עליך ואני מרגיש עליך והיא והוא והיא. <עוד> <עוד> זה אוי ואבוי, לא מדובר על המטונפים, אני <עוד> כל החיים <עוד> נלחמתי בהם. אני נלחמתי <עוד> ברבנים שעושים סחר מכר אחרי השיעור עושים הוראת קבע. אני בחיים שלי לא אעשה את זה. אני חס ושלום הגעתי למצבים לפעמים של פת לחם, או של רגעים שאף אחד פה לא יודע, החבר'ה שלי יודעים, הכי קשים. אמרתי להם, אני לא אצא לדרוש, אני אלך לעבוד. לעבוד, אבל אני לא אעשה סחר מכר מהתורה. אז היחידים שעוזרים לארגון זה מזמיני השיעורים. ויכול לבוא איזה מטונף אחד ולהעיז לצעוק? שלוקח כסף על שיעור תורה, אנחנו לא לוקחים כסף על שיעור תורה. אף אחד פה לא לוקח כסף על שיעור תורה. אנחנו משתמשים בכסף רק על ידי המזמינים, בשביל לשלם את כל הוצאות הארגון כל חודש וחודש, שזה עשרות אלפים. זה תשעה משכורות, זה שלושה ארבעה רכבים, זה כביש 6, זה דלקים, זה ביטוחים, זה טסטים, זה טיפולים ברכב, זה בלאי, זה מצלמות, זה עונים לטלפונים, עוזרים, 24/7. אפילו ביום שבת באים תקתקים בדלת, מבקשים עזרה. זה גרפיקאית, זה מי לא. אז מה קרה? למה אין צרה? זה אנשים שהם של הנחש, או לא יהודים. אולי כתוב לא יהודי, גם את זה הורידו לו מטעודת זהות, וטוב שהורידו לו. לכן, רבותיי, רוצים להיות מאלה שעליהם כתוב, והלך לפניך צדקיך, כבוד השם יאספך. בחייכם תיתנו, כראוי תיתנו, ולבני תורה תיתנו, וכמה שיותר תיתנו. ואם הוא בן תורה שאתם אוהבים, ואוהבים לשמוע, אז תעזרו לו, מה קרה? למי עזרת? לבן תורה. למה לזמר חפלות שמונה אלף טוב, והוא שר שעתיים, אותם שירים שהוא שר כל יומיים? אבל לרב שכל יום מביא דרשה חדשה, לומד על זה בוקר שלם, צהריים. ולילה שלם מזיע ונוסע ממקום למקום. לשלם על זה עשירית, חמישית מזה אתה מתקמצן, קורא לרב הזה גנב. המועל, לתת לו אלף שקל זה גניבה, אבל עדיף של שלוש אלף שקל זה בסדר. לתת לזאת שמארגנת בלונים בכניסה 1,450 זה סבבה. אבל לתת לאיזה רב שבא לדרשה חצי שעה בהשכרה כמה מאות שקלים, זה לא סבבה, זה רב גנב, אה? אני בשביל לצאת מהבית, רק הדלק הלוך חזור, כבישים, כביש 6, בדרך, לקחת איתו משהו. זה שעונה, זה שפה, זה כמה מאות שקלים באלן אלן. אתה חושב שאנשים חושבים לתת? לא. אם אתה תבקש, אתה הופך להיות גנב. למה? כי יש להם עין לא טובה, הם סיטרא דנחש. הם חיצוניים, הם לא יהודים. הם רוצים הכל חינם בחיים. אבל כשזה מגיע למסעדה טובה, הם ישלמו 2,000, ובקבוק טוב 5,000, וטיסה לאיזה מקום טמא גם 30,000. על הכל הם ישלמו, אבל לא על תורה. לכולם הם ייתנו, לא לבני תורה. הכל הם יקנו, אבל לא מצוות בחייהם. ועל זה אומר קו הישר לסיום השיעור. מי שרוצה להיות ולקיים את הכת הרביעית המובחרת והקדושה, ומקודשת ואהובה אצל השם, שיפזר מאוד כראוי לבני תורה ומלמדי תורה ועליו נאמר והלך לפניך צדקיך. <מת> רבותיי, אני אסיים את השיעור הזה אחרי השיחה על הארבע כתות. יש פה משל מדהים, כן? אני לא אקריא לכם את כל המשל, אני רק אמשול לכם אותו בשתיים-שלוש דקות. קו הישר מביא משל יפה, מה זה והלך לפניך צדקיך? מישהו פה ראה סרט שנקרא גלדיאטור? כן? טרויה? לא יודע, סרטים של מלחמות, סוסים, חיילים, ראיתם, נכון? למי שראה. נכון, תמיד בסרט בא הראש והראש המפקד באים קדימה, נפגשים, שוחחים, קובעים שלום, מלחמה, ואז עושים מלחמה, ואז לאן הם הולכים? נשארים קדימה, הולכים אחורה. אחורה. למה? למה הראש, המלך, תמיד מאחורה, והחיילים שלו, איפה הם? לפניו. אומר קו הישר, והמשול לך המשל, למלך שהלך למלחמה, ויש לו חיל. אם החיל הולך לפני המלך, אז המלך בוודאי לא יכול לבוא לידי סכנה, הם יפגעו באויביו. אם החיילים שלי לפניי, ועכשיו מתחיל הקרב, והם נלחמים, אם הם מנצחים, סבבה, אני מתקדם. אם הם מפסידים, אז אני, או שאני אהיה הרגע האחרון, או שאני בורח. אבל אני תמיד נשמר למה החיילים שלי הולכים ראשונים נגד האויבים שלי. אומר, מה שאין כן, אם המלך הולך לבדו לפני החיל, או הולך לבדו בלי חיל, ואם חס ושלום יפגעו בו רוכבי סוסים ופרשים, פרשים, מין אויביו, אזי ויקחו לשבי ויערגו. אף שהמלך הוא גיבור חיל ויכול ללחום נגד האויבים, מכל מקום נסוג. ליבו אחור ברעותו שהחיל שלו הוא רחוק מאצלו. אומר קו הישר, מלך, כדי להישאר מלך ולא להיות בסכנה, צריך להיות מאחורה והחיים שלו צריכים להילחם למענו. אומר, ככה גם זה הצדקה. והלך לפניך צדקיך. שהצדקות שלך הם החיילים שלך. בדרך יש לך מלא שטנים, מלא אויבים, מלא רוצים את רעתך. מלא רוצים לקרוע אותך, בין משמיים בין בארץ. יש עליך מקטרגים ושטנים ואנשים רעים ואויבים ומי לא. אומר, ואם אתה אפילו אתה חזק, אפשר להפיל אותך, להרוג אותך או לתפוס אותך בשבי. אבל מה יכול להילחם בשבילך? החיילים שלך. מי הם החיילים שלך? הצדקות שלך. והלך לפניך? צדקיך. שכל צדקה וצדקה, חסד וחסד, זה עוד חייל ששמת לפניך בקרב. ומחר בא תאונת דרכים, והחייל הזה, פאק, מוכן למות בשבילך, אתה נוסע חי. היית צריך למות, אתה נוסע חי. עכשיו מישהו בא ולכלך עליך, רגע לפני שהוא מלכלך עליך, יש לך צדקה שעשית, פתאום זה שהוא מלכלך עליך, קיבל דום לב, חיסון רביעי. טאק, הלך בום, מת. מה קרה? למה? הלך לפניך, צדקיך! כל צדקה וצדקה שעשית, זה חייל ועוד חייל. לאיזה שעה? לשעה של המלחמה. ואיזה מלחמה? שבאים עליך. כי תצא למלחמה. יוצאים עליך. מהשמיים או מן הארץ. ומה הולך לפניך ומציל אותך? החיילים שלך. מי הם? הצדקות שלך. על זה אומר קו הישר. כך הוא המשל, אדם שעושה צדקה בחייו, הזה עליו נאמר. והלך לפניך צדקיך. ואין אתה מתיירא מן האויבים, כי כבוד השם יאספך. הקדוש ברוך הוא יאסוף וישמור אותך. בלי שום שטן ומקטרג. מה שאין כן אם אתה עושה צדקה אחר מותך, או לא עושה בכלל. אם אתה לא עושה בכלל, מי החיילים? ואם אתה עושה אחרי המוות, למה לא עשתה בחיים? אחרי המוות אתה כבר לא כאן. אז מי אמר שלמעלה ישמרו עליך? ממה ישמרו עליך? פה היית צריך שמירה. צדקה תציל ממה? ממוות, אז אתה כבר אחרי המוות. למה חיכית? ומסיים קו הישר ואומר, ומי יודע אם ישיגו אותך אותה צדקה, כיוון שהמתים הם חופשיים מהמצוות כשנאמר, ובמתים חופשי. אור יהודה, שיעור תלמודי מקו הישר, פרק ל', פרק שלושים. היום למדנו על לא כת אחת, אלא ארבע כתות, ארבע סוגי אנשים בעולם. והוא חילק את זה רק לארבע, הקמצנים שהם חיצוניים, לא משלנו. הקמצנים אבל לעצמם עושים, ושעושים קצת, עושים למען כבוד, הם הנחש. אלה שעושים לא כראוי, או שאומרים אחרי שאני אמות, תיתן לאיזה מקום, אז הם בינוניים, ולא כל כך מטיבים עם עצמם, כי הם לא כל כך פיקחים, כמו הכת הרביעית החכמים, שעושים כראוי בחייהם, נותנים ועושים, ובעזרת השם... גם בחייהם ניצלים, וגם לאחר מותם. הלך לפניך צדקיך, כבוד השם יאספך. רבי אהרון העוף שלי, מה השאלה? חיים שלי, אתה? לב שלי, אתה? בעזרת השם, אני מקווה לראות אותך בעונג, ועונג, עם עונג תחת החופה בקרוב, אמן. כן, רבי, רבי. אהרון יוניון, ליבי, ליבי, ליבי. מה, כמפר? מה החיים שלי? מה? מה הלב שלי? מה קושקוש? מה? רבי אהרון האהוב שלי, אני יודע על מי אתה שואל, אני אענה לך. שילד שעושה צדקה להורים שלו, זו הצדקה הכי גדולה בעולם, כפער עליך. וכל רב שיגיד לך להורים אסור, להורים אסור, זה כי הוא טמא, רוצה לעצמו. מבורך אותו ילד שעושה. אני יכול להגיד לך שאתמול, אתמול פגשתי מישהו שאין לו הרבה אמצעים, אין לו הרבה. והוא שמע שאמא שלו בחוב במכולת של חמש וחצי אלף שקל, הוא לא ישן לילה שלם, בבוקר הלך ושילם למכולת כל החמש וחצי. אומר לי הרב, וזה מהכסף האחרון שלי, אבל אמא שלי תהיה חייבת בחיים לא. זאת אמא שאף פעם לא השאירה אותנו חייבים. וכל החיים הלבישה וקנתה ועשתה למעננו. ואיך אני יכול להשאיר את אמא שלי בחוב חמש וחצי במכולת? איך אני יכול שזה יקרה? אז אני קטן וקצת ודל באמצעים. אבל עד אמא שלי. חיים שלי אתה. אני יודע שאצלך זה הדהורים שלך. אהבה שלי בלב אתה. אין ילד כמוך בעולם. הבן זקוני הכי מתוק, שלוקח הורים כאלה מבוגרים, אתה כזה צעיר, וכמו נכד לזקנים, לב... לסבא וסבתא, כמו הבן הכי טוב בעולם, מרים ומכבד ואוהב את אמא ואבא שלו. אני מטורף עליך. חיים שלי אתה. כן, צדיק. מה אני עושה? אני נואב בך, מה אני עושה? מה אני עושה? לא תיקח את זה מני, קושקוש. אמרת שיש רבנים ביזנס. נכון. כן. הם יושבים מתחת לגשר, מעל הגשר, ליד הגשר. יש להם גשר משלהם. מה? לשם שמיים. לא נכון. מישהו לשם שמיים? ומי שהוא לא טוען שהוא ראה עתידות, ללכת אליו, מבורך. אבל מי שכל ברכה לוקח כמה שקלים, כנראה שהוא מברך את עצמו. צדיק, כל עוד הרב הזה, ואתמול הייתה לי שיחה עם אחד הרבנים הגדולים בארץ, שכרגע לא נמצא בארץ, והוא אמר לי בהקלטה שאני לא יכול להשמיע לך אותה כי אתה תבין מי מדובר, כי הקול שלו, קל לזהות אותו. הוא אמר לי, כל רב, ואפילו הסבא שלו הקדושים, הסבו את הקדושים שלו, בחיים לא אמרו או לא טענו שהם ראו או יודעים אף פעם, והם היו קדושים באמת. הוא אומר, כל רב שאומר שהוא רואה, או אומר שהוא מרגיש, או טוען שיש לו רוח הקודש, הוא בגדר טמא. בסדר? ומי שלוקח כסף על ברכה, אז הוא אח של הטמא, או טמא מטומא. אני רק אגיד לך משהו. גמרא במסכת סוטה ירושלמי. אומרת הגמרא, לומד ומלמד, שומר ועושה, יודע ולא מחזיק תלמידי חכמים בכלל ארור. <עוד> אבל לא שומר, לא עושה, לא לומד ולא מלמד. חילוני גמור. אבל מחזיק בתלמידי חכמים בכלל ברוך. בסדר? <עוד> <עוד> כן, צדיק. <עוד> אם אתה עושה מתוך רצון ועצמך או בא לך לעזור לארגון, מבורך שתעשה הוראת קבע. אבל אם אחרי השיעור אונסים אותך לעשות הוראת קבע כי באת לשיעור תורה ומנצלים את זה, או שבאים אליך הביתה בחינם, כמו שעושים מלא רבנים, אנחנו באים בחינם, ובסוף השיעור אונסים אותך, כולל הטרדה, כולל אונס, וגם עושים את זה לצערי בקבוצתי. כדי שתחתום הוראת קבע, זה סחר מכר, זה רבנך ארתה ברטה, זה רבנים שצריך לקח אותם לאיזה צוק, כאילו לא, כן, כאילו באה הרוח פתאום, ב... כן, בסדר. קהל קדוש אור יהודה, מקווה שהתחזקנו. מקווה שהשכלנו והבנו, גם שעושים צדקה עם מי עושים, גם שעושים מהעשר כמה עושים ולמי נותנים, ובמה אנחנו בעצם מכים, משתפכים ונהיים חכמים. רגע לפני שכולם פה הולכים, אני רוצה להגיד משהו. רגע, אני אתן לכם לשאול, אבל רגע שכולם הולכים, אני רוצה להגיד לכם משהו. קודם כל, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, אפשר להזמין ב-052977 1,0, 3, 3. זה דבר ראשון, להזמנת שיעורים. להזמנת שיעור 052-977-1033. סוגר השיעורים, נמצא פה, לידינו רבי אברהם. מי שנמצא כאן יכול לדבר איתו כרגע אחרי השיעור. דבר שני, אני אשמח שכולכם תהיו מעודכנים תמיד איפה אני נמצא, באיזה עיר, באיזה יום, באיזה שעה. שבוע הבא אין שיעורים בארץ, אני נמצא בגרוזיה, גיאורגיה. אני ביום ראשון טס, ביום שישי אני חוזר ויש לנו שני שיעורים ביום שני ורביעי שם בשפה העברית והרוסית אז בעזרת השם אני לא אהיה כאן ואני מקווה ש... יהיה, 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 שם, יהיה שם צילום אבל לא בלייב אחרי זה השידורים יעלו גם בשפה הרוסית וגם בשפה העברית אז אני שבוע אבל לא בארץ אבל מיד לאחר מכן אני נוחת ויש לי באר שבע, דימונה צפון, דרום, מרכז, מערב, בכל מקום. מי שרוצה להיות מעודכן תמיד, בטלגרם שלנו. אתה נכנס לטלגרם, יש לך חיפוש, הרב רונן שאולוב, יוצא לך כותרת עם תמונה כתומה, אתה לוחץ ג'וין, ואף באוויר. <laughs> קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה אור יהודה. <laughs> תודה שהייתם ונשארתם. רבי חנניה. בין הקשייה אומר הצעה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל ולפיכך בא עם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען תתקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש